עד בסדר. הראשונה מבין הדברניות שלנו זוהי דלית, ואני מבטיח לכולכם שאני לא מדבר מהבטן. דלית, מוכנה? מה אומרים לקהל? יאללה! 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 זה היה השלום של דלית. דלית ידועה כאמזונה צהובת נצח. מגיעה אלינו ממרכז אמריקה, ממקסיקו. האמזון הדברניות מעולות, אבל דלית שלנו יותר מכל אוהבת לצחוק. דלית, איך את צוחקת? תמיד עושה את זה. דלית, מה קרה? את לא מרגישה טוב? תנקי את הגרון, תשתעלי, חזק. הכל בסדר איתה. אנחנו נעבור לאדון היחיד בחבורה שיציג את עצמו. ספר לכולם איך קוראים לך. זהו ג'ימי. ג'ימי ידוע כאפריקאי אפור, כג'אקו. הג'אקואים גם כן דברנים מצוינים וחקיינים מעולים. ג'ימי, מה עם שלום? ג'ימי שלנו הוא טורקי רגוע מאוד, אבל כשמרגיזים אותו, הוא גם לפעמים קצת מקלל. ג'ימי, מה אתה אומר למי שמעצבן אותך? לא נחזור על מה שהוא אמר, לפעמים הוא גם עוזר עונה לטלפונים. ג'ימי, יש לך טלפון? ואחרי הרבה ג'ימי אוהב לתת קצב לשאר הטורקים, אתה מוכן? אני רואה שממך לא נוציא הרבה היום. אנחנו נחזור כאן לרקס, לפעמים ג'ימי מתחיל לקלל, הוא לא מצחיק. אז רקס עוזר ועונה במקומו. רקס, תענה יפה, ובלי גיאות למחיאות כפיים. זהו התרגיל הקשה ביותר כאן במופע. לצורך תרגיל זה על התוכי להעריך ולחזק את שרירי הרגליים, החזה, אומץ לב וכמובן קואורדינציה רבה. ושוב, תודה ללוסי. קדימה לוסי, מקור על הכידון? יפה. זהו אחד התרגילים הקשים כאן במופע. לוסי שלנו אינה מסתפקת באחד הקשים, היא רוצה את הקשה מכולם, לכן היא תרכב כאן על אופני הרומיה. קודם לוסי, עד אליי. אתם בטח חושבים, הבן אדם משתגע, מדבר אל הטורקים כאילו היו ילדים קטנים, אבל לידיעתכם, הרמה השכלית של טורקי זה כמו של ילד בן 4, כך שבהחלט הם כמעט מבינים כל מה שמדברים איתם. ולתרגיל האחרון שדקסי כרגע עובד 1, 2, גלגול. 1, 2, גלגול. יפה, פשוט, תודה לדקסי. לפי הקצב שלהם אין לחץ. דקסי, בואי נעשה עוד סיבוב אחד אחרון, קדימה. אנחנו מחכים? אנחנו נסתפק באחד? זה גם בסדר. דקסי גם מאוד אוהבת לשחק, להשתולל, תראה לנו איך חשבית, בהחלט אלופה אמיתית, למרות שפה ושם גם יש לה רמאויות, אבל היא בסדר. חוקי המקאו ידועים גם כאבות, הם חיים זוגות ביערות הגשם של דרום ומרכז אמריקה. כרגע רובם בסכנת הכחדה, ועקב פריטת יתר של עצי יער ואת גידולם הטבעי. דקסי, בואי נראה לכולם איזה מחליקה אומנותית, בואי נעשה סיבוב מלא. קדימה, בואי נראה לכולם סיבוב. אם תשימו לב בפקודה לרז לגלגל את החבית קדימה ולמעשה צועד לאחור. לא
סתם אמרתי שזהו אחד התרגילים הקשים כאן במופע. אני לא חושב שאי פעם הייתם ציפור, ללכת לאחור. ורה, שים לב, תגיע לקצה, תסתובב ולחזור. בהחלט מגיעות לרק מחיאות כפיים. ואי פעם תהיתם, מוטי המכר חיים בין 65 ל-75 שנה, כמעט כמונו בני האדם, חלקם אפילו עד 100, רז עדיין צעיר, יש לו תפקיד גדול, ושוב, תודה לרז אוהב לטייל כאן בפארק, לקורקינט שלו. ג'קי נמחק? צא לדרך. שימו לב איזה נהג מצוין ג'קי, יפה מאוד ג'קי, קדימה עד הסוף. רקס, נחזיר את זה למקום. Myriam, c'est un comme ça que je veux. צעד עידוד של הקהל יחזיר את ג'קי, יפה מאוד ג'קי, קדימה עד הסוף. רקס, נחזיר את זה למקום. מקום השם ככדור מגיע אלינו מן העניינים האוסטרליים. שפתם זהו החלק הצהוב על ראשו של ג'קי. קצת כבד? תודה רבה. רותם, תראה לכולם איך מגיעים הביתה בשלום, רק נמשיך על הדרך. תודה, ובבקשה רותם. יש שמן, יש מים, רותם, לדרך. רגע, אולי יצירה קטנה רותם, ובואי נמשיך. עוד עצירה לתמונה, וקדימה בכל הכוח. עד הסוף רותם. יפה מאוד, ושוב, תודה רבה לרותם. מה שעליך לעשות לאט, שים לב, לקחת, שים לב, את הריבוע, מכאן לכאן. לא בעיה, בבקשה. רקס הקהל ממתין. שמע, אתה עושה לי קצת פדיחות, שים לב פעם אחרונה. קח את הריבוע, מכאן לכאן, מכאן לכאן, ונסגור עניין, אז בבקשה. אחרי הסבר כזה ארוך, רקס ודאי יודע מה עליו לעשות. רקס תמיד עושה מה שהוא רוצה. רקס, ברוכים הבאים לחמת גדר, ותודה רבה לבלובר. אני רוצה להמשיך ולספר לכם כאן בחמת גדר התוכים שלנו מסתדרים לגמרי לא רע אחד עם השני. אבל לאחרונה פרץ פיקוח בין שניים מהם, הם מתווכחים לי הוא התוכי החכם ביותר באתר. ראשון המתווכחים, זהו רקס. רקס הוא הכלאה בין שני סוגים שונים של תוכי המקאו, זו הסיבה שהוא צבעוני ויפה כל כך. רקס, אתה תסדר בינתיים. את חוכמתו הוא ישמח להציג לפניכם בעזרתו ההרכבה שלו. ואחרון חביב, תודה רבה לך. רקס הריבוע הולך מכאן לכאן, בבקשה תתחיל. כוכב צהוב ונשושי כחול. שימו לב, רקס יודע את העבודה, הוא יודע מה לעשות. תודה רבה.